אז פרפורמנס באנגולר. אני מניח שחוץ מההרצאה של לפתח שהייתה עכשיו לפניי, כנראה לא שמעתם יותר מדי על פרפורמנס באנגולר. למה? סלחו לי. למה? כי בתכלס, מה שאנחנו אוהבים באנגולר, ומה שמעללים באנגולר, זה לא את זה שזו הפריימוורק הכי יעילה שיש היום בשוק. כי היא לא. זה כי אנגולר זה מג'יק, כי אין לי בוילר פלייט, כי פתאום הכל עובד לי ואני מפמפם עבודה ושום דבר לא מתעכב לי. זו הסיבה שאנחנו אוהבים את אנגולר, ובגלל זה פרפורמנס הוא נושא שנדחק הצידה. אבל כמפתחים אנחנו חייבים להבין מה בא עם אנגולר בכל הנוגע לפרפורמנס, במיוחד סבבה, כשמתחילים הכל טוב, בהמשך חשוב לדעת איפה אנחנו עומדים. ובניגוד להרצאה הקודמת שראינו היבטי פרפורמנס בתור המפתחים של אנגולר, אנחנו עכשיו נראה היבטי פרפורמנס בתור מפתחים באנגולר. לפני הכל, חשוב לי אבל לתת דיסקליימר. אתם הולכים לראות כל מיני טריקים, כל מיני דרכים לייעל דברים, איך עדיף לכתוב ככה, איך עדיף לכתוב ככה פה. אבל, כמו בכל דבר שקשור לפרפורמנס, אתם לא אמורים להשתמש בשום דבר מהטריקים האלה לפני שאתם חייבים. אוקיי, אני יודע, אנחנו מתכנתים, אנחנו מאוד אוהבים לדבר, עוד מימי ה-C, תעשה פלוס פלוס I ולא I פלוס פלוס, זה חוסך אסמבלי אופקוד. אנחנו מאוד אוהבים לעשות את זה, אבל ביחיד. אנחנו בעולם אחר, לא צריך לדאוג לזה, אני ממש ממש מבקש לא לדאוג לזה, ו... החוכמה בייעולים ואופטימיזציות, כשאתם צריכים לעשות את זה, כשאתם באמת רואים בעד פרפורמנס מול הפנים, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הקוד, מודדים אותו לפני, עושים את השינוי ומודדים אחרי. אף אחד לא מודד אחרי, כולכם עושים טעויות, בגלל שקודם כל, אם עשינו עכשיו מלא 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 בבלגן בקוד, וסך הכל חסכתם 3 מילי שניות, זה שווה לכם את כל הקוד המכוער? לאו דווקא. ועוד יותר מזה, בעולם היום שבו רוב הקומפיילרים ורוב הפריימוורקס יודעות לחשוב קדימה ולייעל דווקא את המקרים הפשוטים והטריוויאליים, כשאנחנו מנסים להתחכם, יכול להיות שאנחנו דווקא מעטים את עצמנו, ואני גם אראה טריקים שאני אגיד במפורש שחייבים למדוד אותם כי הם אקסטרה מסוכנים. סבבה. ולסכם את כל הדיסקלמר הזה במילותיו של דונלד ניות', Premature optimization is the root of all evil. ועם זה שאני אומר לכם כמה אופטימיזציות זה רע, בואו נתחיל לדבר על זה. אז כמו כל דבר טוב, אולי, נתחיל מסיפור. כשאני התחלתי לעבוד באנגולר, אני אעמיד פנים שזה היה לפני 5 שנים, כנראה שזה היה פחות. באפליקציה הראשונה שעבדתי עליה, אני ויפתח, אפליקציית מובייל ווב כלשהי, היה לנו מה שיש כנראה ב... כל אתר באינטרנט היום, בין השאר, מסך שיש בו רשימה של אלמנטים, ועבור כל אלמנט, בין השאר, גם את התאריך היחסי. אתם מכירים תאריך יחסי, יש את זה בפייסבוק, בטוויטר, בוויינט, לא כתוב לנו 3.83, כתוב לפני 4 דקות, לפני יום, לפני יומיים. מסך כזה פשוט, זה סקרינשוט מסטייק אוברפלואו, אני מניח שאתם מזהים, ככה אתם מקבלים מזכורת, והקוד בתכלס, נפשית אותו, נפשט אותו, מה שהיה לנו זה משהו כזה. ng-repeat מעל טאסקים, עבור כל טאסק, הראינו את הטייטל שלו, ואת הדייט עם פילטר של from now, שזה מה שהופך את זה לתאריך הרלטיבי שלנו. מסך פשוט לגמרי, טריוויאלי, כנראה שכולכם כתבתם משהו כזה בתור המסך הראשון שלכם, ואני זוכר איך אני הופתעתי שראיתי שהדף עולה, נגיד שהאלמנט הראשון כתוב עליו, 1 minute ago, ובלי שאני עושה כלום, גם אם הבראוזר פתוח ואני לא נוגע, לא מזיז את העכבר, ראיתי שזה משתנה ל-2 minutes ago, ואז אחרי עוד דקה ל-3 minutes ago, וכמו שאתם רואים את הקוד, לא עשיתי שום דבר מיוחד. זה פשוט עבד, ואני זוכר שאני ויפתח הסתכלנו אחד על השני. מגניב? נכון? זה כאילו... מג'יק, אדיר, אנגולר כזה חכם, איזה יופי, בבקבון הייתי כותב עכשיו מלא דברים, הוא פשוט עובד, איזה יופי לי, והמשכנו הלאה, שמחים וטובי לב. עצרנו לרגע להגיד, למה זה עובד? ואמרנו, או, מגניב, סבבה. נכון, ככה זה מתכנתים, כשהכל עובד, רצים, רצים, רצים. ברור, אני מניח שאתם
מתחילים לנחש שלא הכל היה כזה כיפי בסיפור הזה. כשהפרויקט התקדם והגענו למצב שהתחלנו לבדוק אותו לא רק על המכשירים החדשים שלנו, אלא על כל מיני אנדרואידים ישנים מצ'וקמקים כאלה, פתאום ראינו שיש בעיות פרפורמנס מוזרות מאוד. מה זאת אומרת? העלינו את הדף, הכל נטען, שום דבר לא משתנה. לפעמים אני סתם בא ועושה סקרול, פתאום יש כזה כמו גליץ' כזה, אני בא לעשות סקרול, הבראוזר נתקע לרגע, ואז ממשיך לי הסקרול. דברים מאוד מאוד קטנים, מאוד מאוד שטותיים, כאילו, ברגע שיש לכם את הגליץ'ים האלה, זה מרגיש כזה שטויות, נו, בסדר? אבל זו ההתחלה של בעיית פרפורמנס רצינית. ואם זה ככה על המכשירי אנדרואיד המצ'וקמקים, אתם יודעים, אנדרואידים לא מעודכנים, בני שנה כבר, אז כנראה שזה יהיה הרבה יותר גרוע אוטוטו. דיבגנו, והגענו לקטע הקוד הזה שגילינו שכשאני מעיף אותו, הבעיית גליץ'ים הזו נעלמת. אני יודע שיש עכשיו קוד על המסך, אז אתם לא מסוגלים גם להבין מה אני אומר, אז אני אומר שטויות כמה פעמים. ועכשיו אני מניח שסיימתם לקרוא. בגדול, מה שיש פה, כל 20 שניות עשינו איזה אינטרוול שהולך לשרת, שולף נוטיפיקציות, ואם יש, אם חזרו מהשרת נוטיפיקציות, הצגנו למעלה, כמו שאתם מכירים כזה נגיד מפייסבוק, שיש למעלה את הנוטיפיקיישנס עם מספר. כשמעיפים את זה, אין בעד פרפורמנס. עכשיו, מה זה קשור? לא היה לנו מושג. הנוטיפיקציות לא קשורות למסך טסקים שראינו מקודם, זה סתם משהו שרץ ברקע. בתכלס גם, כשאנחנו בדקנו את זה, גם כשלא הגיעו נוטיפיקציות מהשרת, זה קרה. גם כשלא קרה שום שינוי. חזרה תשובה, לא עשינו שום שינוי בסקופ, עדיין היו את הגליצ'ים האלה, כל פעם שזה חוזר. למה? כי רץ מישהו שכנראה שמעתם עליו בהרצאה הקודמת די הרבה, אותו בחור שנקרא דייג'סט לופ, וכל פעם שהוא רץ על אותם מכשירים ישנים, גם כשלא היו לנו שינויים, היו לנו בעוד פרפורמנס. למה? זה מה שאני מקווה שניכנס אליו עכשיו פה בהמשך הסשן, אבל בגדול מה שחשוב להבין הוא שאנגולר זה פשוט מלא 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 מג'יק. קסם. וכמו שאמרו לפיטר פארקר, With great power comes great responsibility. במקרה הזה, הפאוור זה המג'יק שנקרא אנגולר, ממש מג'יק פאוורס, והרספונסיביליטי זו האחריות שלנו כמפתחים להגיד, אוקיי, זה מגניב, אבל אני חייב להבין איך זה עובד, כדי שאני אדע מתי זה הולך לנשוך אותי. אני לא אגיד איפה. אז, מפה אנחנו נחלק את ההרצאה לשלושה חלקים. הראשון זה להבין מתי dirty checking קורה, אותו digest loop. השני, להבין איך הוא קורה, נבין מתי הוא רץ, ומה זה אומר לגביכם עכשיו ביום-יום. אתם חוזרים הביתה, הולכים לעבוד, כנראה שלא עכשיו בערב, אלא ביום העבודה הבא. על הקוד שלכם, מה אתם צריכים לשנות, מה אתם צריכים לזכור, ומה בעצם אני רוצה מכם, מה בעצם אני אתן לכם כ-take-away lessons. סבבה. אז מפה בואו ניכנס ל-dirty checking. כל הסוד של אנגולר, the secret, יפתח קצת הרס לי את זה, זה היה כזה קצת ספוילר, זה בעצם ה-digest loop. כשיש לנו את ה-dirty checking הזה שקורה ורץ, שנקרא digest loop בשפה, כנראה שאתם נכנסים לאנגולר, אתם לא מודעים לזה שיש את הדבר הזה, בגלל זה אני משתמש במילים dirty checking למי שפחות מכיר את זה. digest loop פשוט אומר שאנגולר רץ, וכמו שראינו ממש את הקוד לפני שנייה, אנחנו מריצים את כל ה-watch expressions. אולי אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, watch expressions. כמה פעמים אני בא ואני כותב scope.watch? לא כזה הרבה. לא היה לי בעיה. אז נכון. זה scope.watch. אבל, כל דבר שאתם שמים בטמפלט בדאבל קרליז, הדברים המדהימים האלה שמתעדכנים לבד, נכון? בדיוק דיברנו על זה, אני משנה את זה בסקופ, זה משתנה לי בטמפלט, אני משנה את זה בטמפלט, זה משתנה לי בסקופ. כל הדברים האלה, watch expression, כמעט אמרתי לינוקס. כל הדברים האלה, watch expressions. אוקיי? בנוסף, כל פעם שאתם שמים, מעבירים לאיזה דירקטיב, expression, דוגמת ng-show, ואני מעביר לו את הפונקציה foo, שאומרת האם להראות או לא להראות, כל דבר כזה, watch expression. אם אתם אומרים לינוקס בראש, זה בסדר.
כל isolated directive שיש לכם, שאתם מעבירים בו two-way binding, מי שמכיר, מ-isolated directive יש את הסקופ, שאפשר להעביר בו דברים עם שווה, כל דבר כזה, watch expression. ודיברנו מקודם על דברים בדאבל קרלי, אז אני אספר לכם שאם אתם עושים פילטר, אז זה עושה אפילו, זה כזה extra watch expression. אוקיי, אז watch expression, ואחרון, ng repeat, ווחד watch expression. יש פה כמה רמות של watch expression. אז בגדול, אנגולר הוא מלא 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 watch expressions. אז אם לפני שלוש שניות אתם עדיין אמרתם לעצמכם, סקופ watch אני לא עושה, תבינו שכל מה שיש באנגולר, כל המג'יק הזה, זה הם באו ואמרו לעצמם, יש לנו את הדייג'סט לופ המגניב הזה, בואו נשתמש בזה להכל. אז גם אם אתם לא עושים סקופ watch explicitly, דברים קורים ואתם צריכים להבין את זה. אז מתי זה רץ? בהרצאה הקודמת לא ראינו כל כך מה בדיוק גורם ל-Watch Expressions לרוץ. כן, הזכרנו כמה דוגמאות. User Actions, נכון? הבן אדם עושה ng-click, כמו שיפתח אמר, ng-click רץ בתוך apply וגורם ל-digest לרוץ. אותו דבר עם ng-change לדוגמה, כל פעם שאני בוחר משהו מ-select. ng-model, זה גם. זאת אומרת שתחשבו לעצמכם, יש לכם input text. כל טקטוק של הבן אדם גורם לדייג'סט. ואם זה בן אדם שמתקתק מהר והדייג'סט שלכם לוקח הרבה זמן, הוא אשכרה הרגיש שהוא מתקתק והבראוזר לא עומד בקצב שלו. בסה. אבל זה לא נגמר ב-user actions. כל HTTP response, כשהוא חוזר, דייג'סט. שזה אגב למה שבדוגמה שלנו כשאפנו את האינטרוול שרץ ברקע, הבעיה נעלמה. כי כל פעם שחזרה תשובה, בלי קשר לזה שכתבנו או לא כתבנו לסקופ, כל פעם שמשהו חזר, רץ דייג'סט. ואני אגלה לכם שזה בעצם לא כשחוזר HTTP response, אלא שזה כל פעם ש-$Q promise gets resolved or rejected, דייג'סט. וכמובן שגם דולר טיימאוט, דולר אינטרוול, שמתם איזה אינטרוול ברקע שמעדכן משהו כל חמש שניות, דייג'סט ודייג'סט ודייג'סט. כל, אם, באינטרוול שלך עשית כל חמש שניות, אז יהיה כל חמש שניות. וכמובן, כל פעם שאתם קוראים לסקופ, apply או digest בעצמכם, אם יש לכם קוד שמתממשק לאיזה jQuery plugin, ואתם עושים מלא קריאות ל-apply כדי לסנכן ביניהם, דייג'סטים. אז בגדול, דייג'סט רץ מלא, מלא, מלא. אם אתם לא נזהרים, הוא ירוץ הרבה יותר מדי. עכשיו אתם אומרים, לא, אבל ng repeat, מה זה הדירקטיב הראשון שהכרתי, אנחנו בסדר. אז הוא שימושי, כן? אני לא אומר לכם, לא אשתמש ב-ng repeat, אבל תבינו שאם אתם, זה מאוד טריוויאלי, זה באמת, זה קורה כנראה לכל אחד, ממש בהתחלה, אנחנו עושים ng repeat, הליסט, והכל עובד, וזה קסם של אנגולר, ואנחנו לא חושבים על זה שזה אומר שאם עשיתי ng repeat על רשימה עם מאות אלמנטים שהרגע הגיעו לי מהשרת, זה אומר שיש פה מלא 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 watch expressions שהגיעו עם כל אחד מהם ורצים. אז תבינו שזה מה שזה אומר. אני משתמש ב-ng repeat, אני שם מלא דברים על המסך אם אני לא מצמצם את הרשימה שלי ויכול להיות שהגיעה רשימה ענקית. ומלא דברים על המסך שווה מלא watchים, שווה שוב אין העלה. אז מה אנחנו עושים? קודם כל, טריק קטן ונחמד, באנגולר 1-2, צריכו ל-ng repeat לסינטקס את האופציה להגיד track by. אתם יכולים לראות שפה פשוט ל-ng repeat הוספנו task in tasks, track by task.id. מה שזה אומר לאנגולר זה שעכשיו הוא יודע שאם אני לוקח את הטאסקס האלה ואני מביא מהשרת, נגיד אני מעדכן, יש לי משהו שרץ, כל פעם מביא מהשרת את הרשימה הכי עדכנית ואני פשוט עושה scope.tasks שווה new tasks שהגיעו מהשרת, גם אם אין לכם שום שינוי בטאסקים ואתם לא משתנים ב-track by, אנגולר יעיף את הכל מאדום ויכניס את זה מחדש, כי בשבילו הוא רואה אובייקטים חדשים, כי הוא לא הכיר אותם לפני זה, משהו השתנה לי פה, יאללה סלמת, נרנדר הכל מחדש, שזה בסה. אם אתם שמים track by ואומרים לו לפי מה אני, בתור מי שמביא את האובייקטים, מחליט שהם צריכים להשתנות, ng repeat יקשיב לכם, ואז גם אם אני זורק את ה-list tasks המקורי, ושם בסקופ את task שהגיע מהשרת, ובעצם מתוך 80 טאסקים רק אחד שונה, מבחינת אנגולר הוא יראה ש, רגע, זה אותו ID, מכיר, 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 מכיר,
סבב, רק את זה אני אשנה. אני לא צריך עכשיו להעיף את הכל מאדום ולהכניס את הכל שוב. אז זו כבר דרך אחת שיכולה לחסוך לכם מלא, לפעמים, במקרים הטובים, יכולה לחסוך לכם מלא פרפורמנס, על ידי זה שהוספתם 3 מילים לקוד, שזה כבר אדיר. וחוץ מ-NG Repeat שאויב שלנו מבחינת כמות ה-Watchים, יש גם דברים קטנים נוספים שאפשר לעשות. לדוגמה, אם, אני בטוח שאתם מכירים את NG Hide ו-NG Show, אני אגלה לכם שכש-NG Hide ו-NG Show מסתירים אלמנט על המסך, הוא עדיין נמצא בדום, כן? הם פשוט עושים Display None CSS, ואז כל ה-Watchים שלו ממשיכים לרוץ כל הזמן. אם יש לכם הרבה כאלה, אתם מפספסים פה הזדמנות יעילה לאופטימיזציות. במקרים כאלה עדיף להשתמש ב-NG If, שכשהוא לא מציג משהו על המסך, הוא אשכרה לוקח אותו ומעיף אותו מאדום והוא יחזיר אותו כשצריך. גם זה משהו שצריך למדוד. במקרים מסוימים, האקט של להסיר ולהכניס לדום יהיה פחות יעיל מאשר להשאיר את זה פשוט שם עם NG Hide. אבל זה יכול לעזור משמעותית. ופילטרים, נזכרתי מקודם כשעברנו על כמה watch expressionים יש באנגולר, פילטרים מתנהגים קצת שונה מרוב ה-watch expressions והם רצים הרבה. בכל דייג'סט לבד הם ירוצו איזה פעמיים בגלל ענייני מימוש, ופילטרים שהם לא יעילים ירוצו תמיד, גם אם שום דבר לא השתנה. שוב, גם כשאני מריץ דייג'סט ואני אומר ששום דבר לא דירטי, הפילטרים יחושבו, כי אנגולר לא יכול לדעת אם הפילטר הולך להחזיר ערך שונה או לא. גם אם מה שנכנס לפילטר לא השתנה, אנגולר יריץ את הפילטר. ובגלל זה, בדוגמה שלנו, מהסיפור שלנו בהתחלה, גם כששום דבר לא השתנה, כל פעם שרץ הדייג'סט, כשחזרה תשובה מהשרת, כל הפילטרים חושבו על NG Repeat עם מלא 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 דברים בתוכו. מסתבר שלאנדרואידים ישנים לעשות דברים כמו לפרסר דייטים של כמה מאות אובייקטים, זה משהו שלא בא להם כזו בקלות, וזה מה שגרם לנו לבעיה, בעצם. אז במקרים כאלה, כדאי לכם לפעמים להגיד, אוקיי, אני לא משתמש בפילטר כשהמידע מגיע מהשרת, אני ממש אכתוב את הקוד שמרנדר את זה פעם אחת, נשמור את זה בתוך הסקופ, וזה מה שנציג, ואז חתכתם חלק מהוואצ'ים וחלק מהקומפלקסיטי שלכם. וככה לקראת סיכום, אם כל זה לא עבד לכם, להרצאה קוראים Angular Performance 101, אוקיי? אז ברור שאם אתם מגיעים למצבים ממש ממש בעייתיים, בסופו של דבר, הטריקים האלה לאו דווקא יעזרו לכם, ואז תוכלים ללכת למוד badass, או כמו שאני קורא לו, מוד אני נואש, ולהגיד, אני כותב את הקטע קוד הזה, את הווידג'ט הזה, את ה-whatever הזה, מחוץ לאנגולר. דיברנו מקודם, בהרצאה הקודמת, על מחוץ לסקופ אנגולרי. אתם יכולים לעשות דירקטיב, שהוא לא משתמש בטמפלט של אנגולר, אלא פשוט לוקח את האלמנט שלו, מכניס דברים לבד לדום, כמו שאתם אולי מכירים מלפני ימי אנגולר, אני יודע שכולם הדחיקו את זה כי זה לא כיף, אבל עדיין הדום שם מסתבר. אז תמיד אפשר עדיין להזריק אליו דברים עם jQuery או סתם plain JavaScript ולרוץ. זה במקרה הכי גרוע. אני מכיר חברות בישראל שהיה להם ווידג'טים מאוד מאוד מסובכים, שדווקא הם לא עבדו להם טוב. ואמרו, לא, אנחנו לא רוצים לראות עכשיו מאנגולר, זה כזה כיף, ולא חייבים. לוקחים את זה, מממשים את זה בצד, את החלק הזה לבד, וחוץ ממנו הכל עדיין אנגולרי וקסום וחדי קרן. זה במקרה הכי גרוע. אתם כמעט אף פעם לא צריכים לברוח מאנגולר, אבל אני אגיד שוב שעם דברים כמו ng-grid ו-bind once, זה מאוד מאוד נדיר. כנראה שברוב המקרים אתם יכולים לפתור את הבעיות שלכם עם הטריקים שהראינו קודם. אז ככה, רק לסיכום, your mission, should you choose to accept it, כשיש לכם בעוד פרפורמנס, תמצאו את הוואצ'ים הרעים עם הכלים שהראינו, בטרנג, טיימינג, ואז בהינתן זה שאתם יודעים מי האויבים שלכם, תתחילו לעשות אותם מהירים יותר או להעיף אותם בכלל. וזהו, תודה. שאלות? תודה, תודה. אבל אם יש שאלות, ואז אחר כך עוד פעם מחיאות כפיים, סבבה? תודה.